שכנים, שכנים. את האופרה הזאת אי אפשר להפסיק. שינם, שינם. האימא של כל אופרות הסבון מגיעה ל-23. התוכנית שצדלי. את הטלוויזיה. שלכם. בעונה מספר 23. שכנים, שכנים. ראשון עד חמישי, 7:30, ערוץ 23. שכנים, שכנים. התדלי. קרבם. מי אמר שטלוויזיה חדשה חייבת להיות שטוחה? בקרוב, ערוץ 23. זה הולך להעיר לכם את הטלוויזיה.